עדי שלנו נולדה ילדה רגילה. איזה יום. בגיל 4 עברנו חוויה מאוד קשה. מוסיף להיות קשה מאוד מצבה של הילדה בת ה-4 שנפלה אתמול מדרגות נורא. במהלך בילוי בקניון בקריית שמונה עם קרובי משפחתה, נפלה הילדה מגובה 4 מטרים לאחר שטיפסה על המעקה החיצוני של המדרגות ונחבטה באורח קשה בראשה. המצב היה אנוש קריטי, לא נתנו לה שום סיכוי. ולחשוב שאתה הולך לאבד את הילדה זה משהו שלא רצינו לחשוב על זה, ובעצם זה היה כאילו להתחיל הכל מחדש. התפללנו לשם שייתן לנו איזה גלגל הצלה, משהו שיוציא אותנו מהמחנק, ואז שמענו על עמותה שנקראת שלוה. ניסינו שנה וחצי להתקבל, הפעלתי את כל האנשים שאני מכיר, כל הלחץ שהפעלתי, פשוט, זה לא שהם לא רוצים לקבל, אין מקום. כשהודיעו לנו שקיבלו אותה, הרגשנו שפשוט משהו שחלמנו עליו במשך שנים התגשם. שלוה זה פתרון מדהים לילד ולמשפחה כשמו כן הוא. אין אפס, כשהיא פה אני יודעת שהיא במסגרת מעולה, בידיים טובות ונאמנות. ולחשוב שכל יום מקבלות פה את הילדים, עם באור פנים, עם חיוך, עם שמחה, כאילו מתחילות היום. זה דבר שאי אפשר להבין אותו.